היי, שלום, אני נועה אלקובי ואני עובדת סוציאלית קלינית, אני מומחית בביטוח הלאומי. יש שאלה שאני מקבלת ממש הרבה במהלך העבודה שלי. המחלה שלי לא דרמטית, אבל בסוף היא כן פוגעת בתפקוד. איך אני יכולה להסביר בוועדה את הקושי הזה, בלי להישמע עכשיו מאוד מתמסכנת או מגזימה, כי בסוף צריך להגיד ממש את האמת בצורה ברורה לביטוח הלאומי. והתשובה שלי פשוטה, ומתקבלת כמעט לכל סוגי ההבחנות והתביעות. תתארו עובדות, לא רגשות. במקום להגיד, אני לא יכולה לעשות כלום, תגידו, אני מצליחה לבשל רק אם מישהו עוזר לי להרים סירים. במקום להגיד, אני מתפרקת מכאבים, שזה יכול להישמע מוגזם וגם לא תמיד מדויק, ממש תיתנו דוגמה, איך זה נראה ביום יום שלכם. תגידו, אחרי רבע שעה של הליכה, אני חייבת לעצור לנוח. במקום להגיד, אני לא מתפקדת בכלל, אני לא מצליחה לעבוד, אני לא מצליחה כלום, תיתנו דוגמה, איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלכם. תגידו, אני זקוקה לעזרה בסידור הבית, בקניות, כי העומס הגופני קשה לי. כמובן שכל אחד לפי הקשיים שלו ולפי איך שהוא חווה את זה ביום יום. כשאתם מתארים מה קורה בפועל, בלי דרמה ובלי תמיד ובלי כל הזמן, הוועדה מבינה את התמונה האמיתית. לא צריך להגזים וגם לא צריך להקטין. פשוט לתאר יום אחד בחיים שלכם. זה הניסוח שהכי עובד ומתאים בוועדות הרפואיות. אז אם אתם לפני ועדה בביטוח לאומי, או בכלל לפני הגשת תביעה, אתם מוזמנים לדבר איתי. אני מומחית בביטוח הלאומי ואני יכולה לעזור לכם. נועה אלקובי, עובדת סוציאלית קלינית, מומחית לביטוח לאומי.